לילה טוב, עם ישראל היקר, מה שלומכם? יום שלישי, פעמיים כי טוב, למרות שזה כבר רביעי, אבל זה מתאים לי למשפט, כי גם עריקת כבר לא פה. סבבה לנו, מה רע? מי שתומך בטרור, אנחנו לא רוצים שיהיה כאן. בניגוד לכאלה שכתבו, יהי זכרו ברוך. נורא. הגרויסה הזיה, כמו שאומר יורם שפטל, ערב טוב לך. אתה איתנו כאן, כבר ניגע בזה. הלל ביטון רוזן כאן איתנו, וגם אביחי חג'בי, איזה צוות, חבל על הזמן. ערב טוב. הלל, אתה פה קודם כל, בואו נפתח עם ההזיה הזאת של עריקת. כן, נכון. ואתה גם שוחחת היום עם משפחות שכולות בעניין הזה. אתה יודע, זה דבר שבחלק מהמקומות, חלק נכבד מהמקומות הרי לא יזכירו. יהי זכרו ברוך זה יותר חשוב לחתיכת טרוריסט הזה. כן, אז באמת, המחדל בכל הטיפול בנוגע לעריקת מתחיל בכלל שמאשפזים אותו בבית החולים הדסה עין כרם, ולפי בכירים ואנשים שמבינים דבר או שניים ברפואה, חיברו אותו מהר מאוד למכונת האקמו, שיש רק 18 מכונות כאלה ברחבי מדינת ישראל, וללא ספק הוא תפס אחת מהן. מצילים את חייו ומצליחים להאריך את החיים שלו בלפחות מספר שבועות, אחרי שכבר במוקד מוקעת יצאו הודעות על כך שהוא עומד לפני שבועיים, והנה היום הוא מחזיר את נשמתו בשעה טובה, אדם שתמך בטרור באופן מובהק, אדם שרקד על הדם של הילדים שלנו, ושומעים את הבכי ואת הצער בקרב כל מיני שמאלנים כאלה ואחרים מהמערכת הפוליטית וגם מחוץ עליה, משפחות שכולות, זוהמות, אני דיברתי איתם וביקשתי שמשלחו לנו ככה כמה מילים, בואו נראה את הדברים. קודם כל אני חושבת זה תעודת עניות למדינת ישראל שהיא מביאה בן אדם שאחראי שמחבלים יקבלו משכורות על הרצח של הילדים שלנו, שהמשפחה של המחבל שרצח את שיר תקבל כל חודש משכורת, מביאים אותו לטיפול מציל חיים בישראל. בן אדם הזה הוא אחד מתומכי החרם הכי גדולים על ישראל, הוא עשה הכל כדי לשלול את הלגיטימיות של מדינת ישראל, ואנחנו מדינת ישראל מתרפסים ומביאים אותו פה לקבל טיפול רפואי. אנחנו לא צריכים לטפל בו, אנחנו ככה מפספסים את ההרתעה. כדי לייצר הרתעה, אסור לטפל במחבלים. היום שיש את הגופה שלו, אני דורשת מדינת ישראל לא לשחרר את הגופה עד שהנעדרים והחטופים חוזרים הביתה. אז לצערנו, הגופה כבר עושה את דרכה לרמלה, שם הולכים לעשות לו טקס השכבה חגיגי, ולאחר מכן הוא יקבר יכול להיות שיקרינו שם גם את התגובות מישראל. כן, כן. פשוט הזיה. בבית חולים הדסה היה הראשון ששחרר את ההזיה המטורפת הזאת. זה ללא ספק הייתה הסנונית, אני שפשפתי את העיניים באמת שקראתי את התגובה הזאת. מה אמר בית חולים הדסה במיוחד? למסך, הנה, בבקשה, יורם. אני באמת, אני רק הולך לשורה התחתונה הזאת. הלך לעולמו. מר. צוות הדסה משתתף בצער משפחתו, מוקיריו, ידידיו והעם הפלסטיני. אני באמת חושב... בית חולים הדסה, יורם, בית חולים הדסה. לאחר מעל שבועיים, שלושה שטיפלו בו שם, ההודעה הזאת באמת הייתה עבור רבים מהציבור הישראלי, הסכין שסובבו אותה כבר בפנים, לאחר שהיו שם מספר הפגנות מחוץ לבית החולים. ותזכירו לי, תרשו לי רק להזכיר, שני קטעים לגבי אותו תומך טרור. ואיש שבא מאשף הוא טרוריסט, תקשיב. הוא לא תומך טרור, הוא הרבה יותר מזה. רגע, הוא בהנהגה של ארגון טרור רצחני שרצח אלפי ישראלים. קודם כל. הוא לא תומך טרור, הוא הטרור. הבן אדם הטרוריסט הזה שלח מכתב שבח למתכנן, בזמנו למתכנן רצח רחבעם זאבי, גנדי, שיבח אותו על פעולת הרצח. ב-2015 הוא הגיע לנחם, משפחה של מחבל שביצע פיגוע ירי בכוחותינו. ואני רוצה להגיד משהו. היום היה, לפני שתתייחס לעניין, שורה של אנשים שהגיבו היום. אני מדבר על התגובות האלה, יהי זכרו ברוך, ובצער העם הפלסטיני. הם כבר רוצים לעשות לנו פה גם ניואנסים חדשים, ולמד לנו איך מתנהגים פה וזה. אתם רואים את התגובה המטורפת הזאת על המסך. הדסה, לא יודע איזה נגיף תקף אתכם שם, אבל משהו תקף אתכם. לא ברור. והקטע הזה... כשאתה רואה אותם, וכולל אגב צחי הנגבי, גם הוא, זה היה, איתו היה אפשר ככה, איתו היה אפשר ככה, למחבל הזה. וכל ההודעות האלה, זה כמו שאמרת, ויותר מזה, זה לבזות את חיילי צהל, ולבזות את המשפחות השכולות. טוב, תראה, בדיוק עבור המרצח המתואב הזה, בא הפסוק הבא שאומרים אחרי מות של אדם נאלח. איך נוכל להתחיל להצטער על מותו
כשעוד לא גמרנו להצטער על כך שהוא בכלל נולד. זאת הייתה צריכה להיות התגובה מקיר לקיר על רב המרצחים הזה, איש בכיר במשך עשרות בשנים, באחד מארגוני הטרור השפלים, הבזויים והרצחניים ביותר בתולדות המין האנושי, הלא היא כנופיית אשף, שרצחה בין בישירות ובין בעקיפין אלפי ישראלים, אלפי ישראלים. אשף אחראי לפחות לאלפיים ישראלים שנרצחו מאז פשע אוסלו. עכשיו, סאיב עריקאת, כל פעולתו המדינית הייתה ליצור מצב שבו בגלל חולשה של הנהגת השמאל בישראל, ישראל תסכים בעצם להשמיד את עצמה באמצעות הסכם שהיא תסכים במסגרתו לקלוט מיליונים של ערבים, שאף אחד מהם לא פליט, כדי לבטל את הרוב היהודי של מדינת ישראל. זהו סאיב עריקאת, אחד הדמויות השפלות, השליליות והרצחניות ביותר שקמו מצידו של האויב הערבי ב-120 שנות סכסוך, שאין שום דבר נראה לעין בגלל עריקאתים כאלה שהוא הולך להסתיים. תראה, אני רוצה דווקא להמשיך איזשהו רעיון של יורם בנושא הזה. תראה, ברור לנו, כמו שאלל אמר, שהיית החיבור לאותה מערכת, וביהדות יש משפט שעניי עירך קודמים לעניי עיר אחרת, במובן הזה שצריך לטפל קודם כל במי שהוא ממך, חלק ממך. במיוחד בתקופה של מגפה. בדיוק, אבל כנראה שאצלנו, אתה יודע, עם כל השינויים... הומניטריים, סבלניים, אהבלים, מטומטמים, זה הכל אצלנו. כנראה שינו את המשפט ואמרו, טרורי עירך... קודמים להם... לגמרי, לגמרי, כן. הגלותיות היהודונית הבזויה של התגובה של הדסה היא הנותנת כמה ראש ביתר צדק כשאמר, זה יהיה קשה מאוד להוציא את היהודים מהגולה, אבל 10 מונים יהיה יותר קשה להוציא את הגלות מהיהודים. אופרה בן שטרית כותבת, שמאל בזוי על טראמפ אמרו, ברוך שפטרנו על עריקת... מטבלים. כן, הנה, זה דוגמה קלאסית. שלי יחימוביץ'. זה השמאל הישראלי במיטבו. אני רק רוצה להגיד במשפט היום חברנו. גדול הידידים בזירה הבינלאומית שהיו אי פעם לעם היהודי מימי קורש, ברוך שפטרנו. חלאת המין האנושי המרצח עריקת, יהי זכרו ברוך. אז בהמשך לדברים שאתה אומר, אני רק באמת אגיד במשפט שחברנו ינון מגל היום פרסם בטוויטר, שכאשר הרב המקובל, זכר צדיק לברכה, הרב דורון בקשי נפטר מקורונה, באחד מכלי התקשורת הכי גדולים במדינת ישראל, כתבו מת הרב דורון בקשי, והיום על סאיב עריקאת אמרו, הלך לעולמו משהו בטרם מת בגיל צעיר, זה פשוט מזעזע. זה לא מזעזע, אבל לא מזעזע. אבל למה אתה לא מזכיר את שמו של כלי התקשורת הבזוי הזה? כי אנחנו לא רוצים לתת להם פה במה. לא, זה לא מזעזע, אתה יודע למה זה לא מזעזע? זה לא מזעזע כי אתה לא מצפה מהם. שימשיכו, הכל בסדר, לא מצפים מהם. רוב העם נמצא במקום אחד, ההזיות האלה נמצאות במקום אחר. זה מאז ומעולם לבא אותנו. לא, זה... מחריבייך ומהרסייך. מהרסייך ומחריבייך. מקרבך יצאו. ממך יצאו, וזהו. אם כי במקור הפירוש הוא בדיוק הפוך. מה זה משנה? זה מה אנחנו מתכוונים. כן, זה נחמה. זה נבואת נחמה. כן, אני יודע. אבל הם עוד לא יצאו? הם עדיין לא יצאו. אז זה לא, אוקיי. הם נכנסו והם בפנים עמוק. אבל היום צייצה שלי יחימוביץ', מדהים. סאיב עריקאת אמר לה, שאם רבין או ציפי לבני או זהבה גלאון היו ראש ממשלה, היה פה שלום מזמן. בטח שהיה שלום, כי לא היה פה יהודים. כי לא היה פה יהודים. היו פה רק ערבים. לא, שלום, שלום, פה בקשה שתלכו לעזאזל. אם אין, היו ראש ממשלה, אז כנראה שהיה שלום. ואגב, גם הדברים האלה של עריקאת הם שקר מוחלט. משום שאולמרט, במסע ומתן שהוא ניהל עם המרצח הזה, העמדות שלו היו עוד יותר מרחיקות לכת מאשר זהב הגלעון, וכשההצעה נוסח זהב הגלעון הונחה על שולחנו של עריקאת, הוא ברח
ולא השיבה לה עד היום. כן, בתיה שפר כותבת, עוד יבקשו לעשות לו ערב זיכרון, אני לא אתפלא אגב, כמה שזה נשמע זה, אבל לא אתפלא. אושרת, איך קיבלנו לטיפול מחבל על חשבון משלם המיסים? תשמעו, זה באמת, זה מרתיח. רגע, זה מרתיח. אתם זוכרים את החייל שנפצע קשות מאוד בצוק איתן, באופרה, אתם זוכרים ש... להרכיב לו בבית לטיפול את המדרגות, כן, או כן, לא? כן, כן, כן. זה לא. מחבל בהדסה, כן. אתם מבינים מה קורה כאן? טירוף מוחלט של אנשים הזויים שבזים לכם, בזים לרוב העם, לרוב הדעות של העם, זה פשוט מדהים. אותו חייל, עכשיו אני נזכר, איך קראו לו, ישראל, משהו. לצערי אני לא זוכר. עומת אני אזכר. אבל עם ישראל בשמו... עשה לו קמפיין. מה שאני אומר כל הזמן, בכל צומת, בכל אירוע כמעט, אנחנו רואים עד כמה השמאל הישראלי כולו מרוויח בשיא היושר את ההגדרה גייס חמישי פוליטי לכל דבר ועניין. מזוהה לחלוטין עם השפלים הבזויים והרצחניים ביותר באויביו של העם היהודי היושב בציון. מזוהה איתם לחלוטין. כן, הישראלי באמת, זה השם, זכרתי, כי אני רואה את ה... נכנסתי ככה לגוגל לבדוק. פשוט מטורף היה הסיפור הזה. אני עוד זוכר, אפילו היו חלק בשמאל שאמרו, כן, אולי צריך לתת לו. הם לא היו חיים פה אם לא החייל הזה. אולי צריך לתת לו. והמחבל הזה מקבל פה טיפול בהדסה, שמשתתף בצערו. עכשיו, מה זה להשתתף בצער המשפחה? אגב, מה זה רגע? מה זה להשתתף בצער המשפחה? במשפחתו של עריקת יש מחבלים, נוספים. הדסה משתתף בצער המחבלים גם. אחיינו. נכון, אחיין. והעם הפלשטיני שמחולק לשניים, רוצחים ותומכי רוצחים. שני חלקים. כן, יהודה ישראלי הוא זה ש... ותומכי רוצחים. יהודה ישראלי הוא זה שנפצע אנושות, אז במבצע בצוק איתן, כשניסו להשיב את... רפואה שלמה. את הדר גולדין, ואתה אומר גם את הגופה. מחזירים, אבל הדר... עוד שם. חכו חבור. לא ירחק היום, ויאשימו את הדסה בזה שהם הרעילו אותו. כן, בטח. בזה שהם הרעילו אותו והרגו אותו בכוונה. כן, טוב. אנחנו נמשיך לקרוא בהמשך גם את התגובות שלכם. הלל ביטון רוזן, אתה יותר מדי איתי בזמן האחרון, צריך לומר. אגב, מלווה אותי. תודה רבה. אגב, יחכה אחרי הפרסומות. אתה תמיד תשים לב שאני מדבר, אתה מפליץ לי אגב. על הכיף. אין אגב בטלוויזיה, אין אגב. בסדר גמור, על הכיף. אוהב אותך, אתה יודע שאני אוהב אותך. הפסקה קלה, חברים, אנחנו מיד חוזרים. עם שפטל ואגב, מיד. חזרנו. אגב, חזרנו. אגב, שפטל. ואגב, נזכרתי עכשיו, ירד לי הסימון, למה קיבלו חולה עוד יותר גרועה מעריקת לטיפול בישראל, אחותו או אשתו של רב המרצחים, הניה. למה קיבלו אותה? כי מסתבר שאת חולי אשף בכלל השתגעו מרוב רצון לקבל. אז כנראה שקיבלו את אשתו, אחותו של הניה, כדי להגיד, מה, קיבלנו את אחותו ואשתו של הניה ולא נקבל את עריקת? אי אפשר לעשות אפליה כזאת. אני... אז אם קיבלנו כבר את אשתו של הניה, אז בוא נקבל עכשיו את עריקת. תגיד, אתה חושב שאת המיטה שלו יעשו שם מיטת כבוד עכשיו? ויציינו את החדר אולי? גיי וייס. כן, לא, יהיה כתוב בחדר. פה התאשפז עריקת. כן. והדסה משתתפת בצערו, הנהלת הדסה. מבחירי העם הפלשטיני, היה לנו הכבוד להשפז אותו כאן. מוכירים לו תודה. כן, שהוא הסכים להתאשפז. אני אחסוך את המילים שיש לי, עוד לא סיפה לומר. אגב, תראה את החוסר כבוד עצמי המינימלי גם של הערבים. הניה, בגלוי. מדבר על השמדתה הגמורה של מדינת ישראל, ולא מתבייש כשהוא בא לו לפנות למדינת ישראל שתטפל באשתו או אחותו, לא משנה. לילי אברהם כותבת, תשמעו את זה, אחת שבי נתחיל להתחלב, לילי אברהם פה מרימה לי לזה, אומר לי, בוא, אז לא דיברת המון זמן על התלונה שלנו פה בערוץ בנוגע ללימות, לעומת הטיפול של המשטרה בארון החשמל של, זה לא שהיה של מעריב, זה היה של הארץ, במעריב, אולי מטפלים יומיים אחרי, אבל... כן, מוכרים לנו לוקשים במשטרת ישראל. חודש וחצי מאז התקיפה של אנשי ערוץ 20, האם שמעתם, קיבלתם איזו הודעה מהמשטרה שמישהו נעצר?
מישהו נחקר, עגבניות. עכשיו, ספר לכם משהו, בגלל ששאלת לילי אברהם היקרה, תשמעו סיפור. אני מקבל, לא סיפרתי את זה עד היום, אני מקבל יום אחרי התקיפה, טלפון. טלפון, מי, איך קוראים לזה המחלקה הזאת שמבררים את התלונות, יש לזה שם, ברח לי, מנה, יחידת, ממערכת מנה. מערכת נפגע עבירה. כן, מנה של המשטרה, מ-02 משהו, טלפון, בהתחלה זה היה שיחה, אס-אמס, אס-אמס, ותחייג, אתה לוחץ על זה, לחייג למספר, אני אתן לך פרטים. אני מתקשר בטלפון מה מספר התלונה, מאיפה אני יודע, לא יודע, לא יודעת את המספר פנייה, כי התלונה נלקחה מאיתנו בשטח, באו שוטרים, לא שזה, לא יודע. טוב, אני מתקשר, ביררו מי אני, מה אני, בסדר, בוא נתך פרטים. אומר לי, תקשיב, יש, יום אחרי האירוע, כן? כבר בצהריים, זה משטרה, זה מהירות, כבר זה, מה זה התלהבתי? אומרים לי ככה, תקשיבו טוב, יש 4 חבר'ה שנחקרו, 2 הורחקו ל-30 יום, בכלל להתקרב אליכם, למעורבים, או כל 4 למעורבים, סליחה, כל 4 להתקרב אליכם 30 יום למי שהתלונן, ושניים גם 15 יום מתל אביב. אני רגע לפני שאני בא כבר להוציא הודעה, משטרה, טיפול, טרח, בום בום, תקשר לדובר המשטרה שמה במרחב. אבל נותן לי קצת התייחסות, קצת יותר פרטים, מי הם, מה הם? אומר לי, אני לא מכיר דבר כזה. אבל אתה דובר, אתה לא מכיר, לא מכיר דבר כזה. שמעו סיפור, אחד לאחד. טוב, לא מכיר, לא מכיר. אני אומר, תבדוק לי בבקשה. לוקח כמה שעות הוא חוזר אליי, אומר לי, לא היה ולא נברא. אני אומר לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, זה ההודעה שלי מהבוקר לגבי ההפגנה האחרת שהייתה. משטרת ישראל, אני מנה, כן? מניעת, אני מניעת הצדק נקרא לזה. מכרו לי סיפור שלא היה ולא נברא. הם ערבבו בין הדברים, אני שרק לנו. הערבוב הזה, בסדר, ירד מהפרק. הגעתי למחרת, ביקשו ממני להגיע לתחנה, להוסיף פרטים, הבאנו פרטים, נתנו שמות. למה? כי אנחנו יותר מהירים במשטרת ישראל, עשינו בדיקות מהאנשים, בדקנו, הבאנו שמות, הנה זה, הנה זה. הכל מצולם. הכל מצולם, יש שם תקיפה אמיתית, כולל לקיחת המיקרופון, מעידית סילמן שם, שישבה, לקחו לו את המיקרופון, היד זרקו אותו לרצפה, המסכה שלה נקריאה. תקיפה נטו, לא יעזור כלום, אני אפילו רק מדבר על האירוע הזה. גורנישט, מתגורנישט, ממשיכים לבדוק. מה קורה? טפל, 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 טפל. פניתי גם לשר אוחנה, אמר, יבדוק, גם כן. מטפלים, טפלים, טפלים, בודקים, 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 בודקים. אחרי שעשיתי קצת עוד בלגן, וקצת כותרות, ורעש, ו-04 פושים, וזה, וזה משגע את המשטרה, קיבלתי טלפון מבחירה במשטרה, מאוד, שאנחנו מטפלים, ויטפלו, וזה. טוב, מה זה מטפלים? אומרים לי, הכל יהיה בסדר, תוך כמה ימים, אנחנו נביא אותם, וזה, ונטפל בעניין. לא קורה כלום. עוד פעם אני מתחיל בלגן, ואז אני מקבל טלפון ממערכת מנה. מנה. ומה אומרים למערכת מנה? היו 4 עצורים, נחקרים, ארבעה, הוא זרו לא להתקרב אליכם 30 יום, ושניים הורחקו 15 יום, אותם אלה שלא היו ולא נבראו. אז אתם משטרת ישראל, פעם הבאה נתחפש לארון, ושלי, נכתוב עליו עיתון הארץ, וכנראה תעצרו. אתם ביזיון, בושה, חרפה בעניין של התלונה שלנו, באמת. פרגנים לכם המון, אבל בקטע הזה אתם בושה וחרפה. אבל... לשמחתי, שמאלנים גם יודעים שלא כדאי להתקרב אליהם. אבל, כן. אבל יש כאן מושחתים עוד יותר גרועים מהמשטרה. ומי הם? התקשורת הישראלית. רק תחזירו שם בפייסבוק, סליחה שאני קוטע אותך חבר'ה בפייסבוק, תחזירו, אנחנו עוד לא חזרנו מהפרסומות, כן. הכנופיות המחבלות תקשורתיות על האירוע הזה של תקיפת קולגות שלהם, מהמקצוע בשידור חי, אף יורם, מילה. הם לא קוראים להם קולגות, כי מבחינתם הם לא עיתונאים, הם לא שום דבר שקשור לתקשורת. אני יודע, אבל באופן רשמי, מדובר בעמיתים שלהם שהותקפו בגלל עבודתם העיתונאית בשעת שידור. אף מילה. אף מילה. אף מחבל תקשורתי מן האולפנים לא צייץ, לא הוציא שום עברה מהלוע שלו בעניין הזה. אף לא אחד. זוהי שחיתות יותר גדולה מאשר השחיתות שבועז הצביע עליה במשטרה. תראה, בועז, אני יכול להגיד לך שמתום מכירותי עם מערכת מנה, יכול להיות בכלל שהתיקים כבר נסגרו. אני אומר לך, ולא קיבלתם הודעה, הרי מערכת מנה זה מערכת שהיא צריכה לעדכן את נפגע העבירה, את הקורבן, בכל התפתחות. על מה שקורה.
בתיק, אם זה הוגש כתב אישום, אם הם נעצרו, מה תנאי ההרחקה, מה תנאי הזה. עכשיו, אני אומר לך, שאם אתה תבדוק מחר, רוב הסיכויים שהתיק בכלל כבר סגור. עכשיו, אתה רוצה להגיד לך משהו? פניתי לדוברות. מותר לי, יש לי שני קובעים, אני מנצל את זה. פניתי לדוברות, מה קורה? אז איך הם החזירו לי בתור נפגע העבירה? בתור קורבן, כן. העניין בחקירה, אנחנו לא מוסרים פרטים על חקירה, אבל אני הקורבן, הנה אמרת. אתם מבינים, חבר'ה, איך אתה אומר, גורנישט, מתגורנישט. שום כלום. טוב, ככה זה נראה, זה הסיפור הזה. לפני שנגיע קצת לנושא, אתם יודעים מה? למה לפני? יש לנו זמן, מקסימום נגלוש איתו, כי הוא תמיד. אני בכלל שוקל להוציא חשבונית למנדלבליט. בוא נעום קבל אצלנו כותרות, כל הזמן מדברים עליו. חגיגה יש הזה. מה היינו עושים בלי מנדלבליט? בדיוק, מה היינו עושים? מה היינו עושים? טוב, חברים, מזכיר לכם, ב-04 לא החזרתם את הפייסבוק מהפרסומות, תחזירו בטיפול שפתי מפיפול. טוב, שפטל, ראית את ניגוד העניינים של מנדלבליט? את דוד רוזן, שמעת היום מה היה? נעדכן אותך? כן. נעדכן. אז דוד רוזן קיבל תלונות גם של יוסי פוקס, גם של ארגון בצלמו, על זה שהוא בניגוד עניינים, והוא לא יכול להיות יושב ראש ועדת האיתור לפרקליט המדינה. עונה דוד רוזן, לא הבאתי את המכתב מול העיניים שלי, אבל בדיוק כך. עונה, הוא אכן נמצא בניגוד עניינים. אכן, והוא לא יכול להיות בזה וזה, אלא מאי? אדון מנדלבליט כוכבנו הודיע לרוזן, שהוא לא יפנה אליו בנושא של סגירת התיק שלו. הבנת? ולכן, ניגוד העניינים מתייתר לו. אז קודם כל הוא מודה שזה שהוא פעל, זה שהוא פנה. אז לשי ניצן, זה ניגוד עניינים. זה ניגוד עניינים פרסה משמעותי, זה אחד. זה, בתגובה של מנדלבליט פה, בזה שהוא אמר ש... לא יצא חכם גדול. לחלוטין. עכשיו, יותר גרוע מזה, ושבירת שיא השיאים, זה העובדה שמנדלבליט, כשהוא, אתה יודע, אני מסתכל רק על עניין של מרית העין, הוא בא ומטיף לראש הממשלה על ניגוד עניינים, אפילו זה גם לא ניגוד עניינים לראש הממשלה. שלא קיים בכלל. שלא קיים. אבל נניח, אם אני הולך לחומרה דחומרה, ואני אומר, נניח שיש אבק של ניגוד עניינים, לפחות למרית העין, לפחות למרית העין, תתנהל, ואתה יודע, תפיק איזושהי דוגמה ממך לאחרים. אבל שום דבר, הבן אדם כמו פיל בחנות חרסינה, ההתנהלות שלו מול חבר הכנסת זוהר, שבאים ומספרים שאין קשר ליועץ המשפטי לממשלה בחקירה של חבר הכנסת זוהר, זה שקר. זה שקר, זה בולשיט. מדוע? משום שעל פי הנוהל המקובל, זימון לחקירה, או בכלל פתיחת חקירה, או אפילו פתיחת בדיקה לגבי חבר כנסת, תאונה אישור של מי? של היועץ המשפטי לממשלה. כלומר, האיש משקר במצח נחושה שקרים שהם, כל מי שטיפה מתמצא בעובדות ובעניינים, יודע שזה שקר. עכשיו, יש עשרות אלפי אנשים במדינה, יותר אפילו מאות אלפי אנשים במדינה, שמיד יודעים שכשהוא אומר שידו לא הייתה במעל, ואין לו שום מושג ומעורבות בזימונו של חבר הכנסת זוהר לחקירה, מאות אלפי אנשים יודעים שהוא משקר במצח נחושה, הוא יודע שהם יודעים את זה, ועדיין הוא משקר כמו שהוא משקר. זה הפרדוקס הגדול בעניין של חבר הכנסת זוהר, זה שהוא נחקר בהזהרה על סחיטה באיומים, ואני אומר לך, החקירה שלו היא סחיטה באיומים. לא מה שהוא אמר, החקירה שלו... חקירת השתקה, לא תדבר, אתה תחטוף. זה סחיטה באיומים. כמו שאמר השר לביטחון פנים אוחנה, יש תביעות דיבה שהן תביעות השתקה, ויש חקירות שהן חקירות השתקה. כן, רק נגיד גם עוד דבר אחד, נחדד אפילו עוד דבר שיוצא מההודעה הזאת של מנדלבליט לרוזן, שזה גם בכלל, הקשר יש ביניהם קשר, כל הבדיקה הזאת זה... חרטה גדולה, צריך לומר את האמת. אבל עוד דבר אחד שיוצא. הרי מנדלבליט בעצם מודה שיש ניגוד עניינים, בזה שאם הוא היה פונה אליו, יש ניגוד עניינים, והוא עשה את אותו דבר עם שי ניצן. עכשיו, מנדלבליט הוא כרגע ממלא במקום פרקליט המדינה. ניגוד עניינים בין היועמ"ש לפרקליט. רגע, תן לי להשלים. הרבה יותר גבוה. תן לי להשלים. פרקליט המדינה זה זה שהיה אמור, הוא קיבל את פנייתו אז, לסגור את התיק שלו במשטרה.
הוא עכשיו בתפקיד הזה, הוא מול המשטרה, אגב, הוא לא צריך לבקש. ניגוד העניינים רוחו, איך שאתה נוהג לומר, קיימת. גם הפרקליט החדש, שהוא יחליט עליו בוועדת האיתור, כי הוא הרי המחליט בסופו שאתה מביא את השם, הוא שהוא יקבל את שמו, יודע מה מצופה ממנו לעשות. תקן אותי אם אני טועה משפטית גם. אתה לא טועה משפטית, אבל המצב הוא הרבה יותר חמור לגבי מנדלבליט, וכל כך מדוע. מנדלבליט טוען שנתניהו עבר עבירה של ניגוד עניינים בפרשת בזק, בנוסף לשוחד, גם בעבירת ניגוד עניינים. מדוע? כי מאחר ויש לו היכרות כזאת או אחרת עם אלוביץ', הוא לא היה בכלל שום מעורבות שלו בכל עניין שקשור לבזק, כמאסדר של בזק שהוא היה שר התקשורת. אם כך, ניגוד העניינים של מנדלבליט כשפנה לשי ניצן כפיפו הישיר לסגור לו את התיק האישי שלו, הוא פונה לכפיפו, שכפיפו, מי שמקבל מן ההוראות יום-יום, יסגור את התיק, לא, זה ניגוד העניינים הכי קיצוני שיכול להיות. זה של בוס לכפיף שלו שיפעל למען הבוס. כן? זאת אומרת, מנדלבליט גם מודה שהוא עבר עבירה של ניגוד עניינים, כלומר של מרמה והפרת אמונים, בעצם פנייתו לשי ניצן שיסגור לו את התיק. באיזה מדינה, בתרחיש כזה, מי שעומד בראש התביעה הציבורית הפלילית, יכול להוסיף ולכהן בתפקידו אפילו דקה אחת? בישראל. אורי בסה... למה? כי יש בה שלטון של דיקטטורה של בגץ. זהו. אורי בסה כותב ושואל, יש למישהו את הנייד של ליאת, אני צריך טופס 4. הוא מפוצע למספר. אני מבקש, אני מכניס אותו לפיצול, אתה יכול לקבל רק 050. הוא יכול לקבל רק יחידה מהטלפון. יחידה, יחידה. לא, מקסימום נכשיר לו. ניתן לו עוד איזה יחידה בהמשך. תנחש. צריך נחש רק, לא שש, אבל... תנחש. טוב, אנחנו נצא לעוד הפסקה מיד, מיד. נחזור. אמריקה ורסנו, אמריקה, זה, אתה מכיר את זה, אתה מהמערכון, כן, תגיד לי מה קורה בארצות הברית. אני חייב להגיד לך משהו לפני. כן. אגב, ברשת החברתית, תוקפים אותי, אותך, אתה אפילו לא יודע, כי אתה לא מסתובב עם סלולר ואתה, הכל רגוע אצלך. לא, מבחינתך טראמפ נשאר את זה, תקשיב. תוקפים אותנו, על מה הם תוקפים אותנו? שאנחנו אומרים כאן שביידן הוא כנראה הנשיא. זה מעצבן אותם. הם יודעים יותר טוב מכולם, שבית המשפט שם יחליט אחרת, והכל זיופים, והם מקבלים כל מיני כאלה צייצנים מחול שהם זורמים איתם, אגב, כל אלה, שהם, האמת, מהליכוד, אף אחד מהם לא כתב משפט על ראש הממשלה בנימין נתניהו, שברך את הנשיא, כך הוא אמר, ואת רעייתו. כן. אז ככה, קודם כל לקראת, בהקשר לסוף הדברים שלך, נתניהו היה חייב לברך את ביידן. לא, אני אומר, היה חייב לברך את ביידן, משום שנכון לרגע הזה, ביידן הוא 80%, לא 100%, אבל 80% נשיא ארצות הברית. אפילו יותר. והוא לא יכול בשום פנים ואופן ליצור מצב שיצביעו עליו, תראו את נתניהו. הוא מסכן אותנו, בואו, במילים אחרות. הרפובליקאי הזה שמסרב לברך את מי שברור שיכהן עוד חודשיים וחצי כנשיא ארצות הברית. אז קודם כל נתניהו חייב היה לברך אותו. זה אחד. שתיים. ברור היום מעל לכל ספק סביר. שהיו זיופים בכל מדינות המפתח שיש בהם מושלים דמוקרטיים. זה ברור לחלוטין. מה שלא ברור, ואפילו ניתן לומר שהסיכויים הם קלושים, אם כי לא מבוטלים לגמרי, שיצליחו להוכיח כמות שכמות הזיופים היא כל כך גדולה שמצדיקה לבטל באותן מדינות את תוצאות הבחירות. זה עניין אחר לגמרי. זה עניין אחר לגמרי. אבל יש התפתחות חיובית. ממש לפני שעה קלה, הודיע המתחרה הדמוקרטי של הסנאטור וויליס מצפון קרוליינה, שהוא הפסיד
בבחירות לסנאט, וויליס נבחר, זהו הסנאטור ה-49 של הרפובליקנים, 48 דמוקרטים, הרפובליקאים צריכים עוד שניים כדי לזכות ברוב. המועמדת הרפובליקאית באלסקה מובילה ברוב משמעותי של 8-9%, כאשר הרוב המכריע של הקולות כבר נספרו, ואז רוב הסיכויים שכבר יש 50, ואז שני סנאטורים ייקבעו במדינת ג'ורג'יה. מדינת ג'ורג'יה לבוא ולומר שבבחירות של שני סנאטורים הרפובליקאים לא עסקו אפילו באחד, זה אמירה מרחיקת לכת, כך שנכון לעכשיו הייתי אומר שלפחות 80% סיכוי יש שיהיה רוב רפובליקני בסנאט, כלומר הסנאט על פי החוקה האמריקאית יוכל לטרפד 80% אם לא יותר מכל מה שביידן, שהוא ממש בובה של השמאל הקיצוני במפלגה שלו, ירצה לבצע. אנחנו, וזה אנחנו, חדשות טובות. כן, אנחנו כבר נמשיך עם זה גם אותך, אני רוצה לשמוע חג'בי, אבל אני חייב לענות פה, כי זה הקטע של מכניסים משהו ברשת וכולם רצים אחריו. מיכל אברהמי כותבת לנו, קודם נתניהו לא בירך את הנשיא החדש, שימו לב למילים שהוא השתמש בהן. אז אני אקרא לך את המילים מיכל יקרה, מתוך ישיבת הממשלה, ראש הממשלה בנימין נתניהו, מתוך ישיבת הממשלה, ומאחד אני קורא מההודעה לתקשורת שהגיעה אלינו מראש הממשלה. אני רוצה לפתוח בברכות לג'ו ביידן ולקמלה האריס. יש לי קשר אישי ארוך וחם עם ג'ו ביידן, קרוב ל-40 שנה, ואני מכיר אותו כידיד גדול של מדינת ישראל. אני בטוח שנמשיך לעבוד עם שניהם כדי להמשיך ולחזק את הברית המיוחדת. סליחה, בין ישראל לארצות הברית. שוב אני חוזר, מיכל יקרה. אני מצטט את נתניהו, אני רוצה לפתוח בברכות לג'ו ביידן, לקמלה האריס. הוא לא בירך כבוד הרב, בירך, מה לעשות, כן. גם העניין הזה שמה, מה יצפו, כפי שיורם אומר, שמה, שהוא לא יברך את ביידן, שיצביעו עליו כמי ש... אגב, שיוכיחו את מה שאומרים סביבו של ביידן, שנתניהו רפובליקני, שהוא יתערב בבחירות, שהכל, הרי זה ברור. עכשיו, באשר לסיכויים של טראמפ, צריך להבין, צריך להבדיל בין הרצוי לבין המצוי, הסיכויים שהם יצליחו להוכיח. בשלוש מדינות, כמות זיופים שתהפוך את הכרה על פיה, הוא סיכוי אפסי. וצריך לקחת, ניסי. וצריך לקחת עוד דבר אחד חג'בי, מהעבר, העבר של בית המשפט בארצות הברית לימד אותנו, דרך אגב, הסיפור של בוש, ועל גור זה סיפור אחר לגמרי. שונה, אין קשר בין שני מדינה האירועים. מדינה אחת בלבד. מדינה אחת, אבל גם לא הזיופים. זה שם היה ניקובים, כאלה, זה סיפור אחר לגמרי. איזה קולות לספור ואיזה לא. 900 קולות. בואו כן. גם נשים את הדברים על השולחן. בעבר רחוק יותר, 60-70 שנה, ועוד יותר אפילו גם אחר, לפני זה, על זיופים, פעמיים, על זיופים, בית המשפט לא קיבל את זה. אז צריך, אתה יודע, אנחנו מתפללים. אבל צריך להגיד את האמת. בכל תולדות ארצות הברית, לא מאיזה סיבה שהיא, לעולם בית המשפט לא הפך תוצאות בשלוש מדינות בבחירות לנשיאות, והעניק את הנשיאות לצד שהפסיד על פי ספירת הקולות באותן שלוש מדינות. זה לא קרה אף פעם ב-244 שנותיה של ארצות הברית. למרבה הצער, זה לא הולך לקרות גם הפעם. אבל אני רוצה להגיד עוד דבר נוסף. מדינת ישראל, לאחר ה-20 בינואר, כשטראמפ יפסיק להיות נשיא, חייבת לחשוב על מנגנון מיוחד, חסר תקדים, חדש לגמרי, של לגמול תודה לטראמפ על מה שהוא עשה למען מדינת ישראל והעם היהודי בכל 4 שנותיו כנשיא. אין לי הצעות, אין לי רעיונות, אבל צריך לחשוב ברצינות, להעניק לו איזושהי אות הוקרה, איזשהו פרס, איזשהו צעד אחר שכמותו לא עשתה מדינת ישראל לשום אדם מאז הקמתה. כי מאז הקמתה בזירה הבינלאומית, לא רק בארצות הברית, בזירה הבינלאומית, לא הייתה שום אישיות בעלת השפעה רבה, כל כך פרו-ישראלית, לא בדיבורים, במעשים, כמו דונלד טראמפ. עכשיו,
מה שמאפיין את העם היהודי יותר מכל דבר, הוא לעולם לא שוכח להכיר תודה לאוהביו. לעולם. בזה אנחנו ממש ייחודיים. אנחנו מוכירים את כורש עד היום, 2536 שנים, אחרי שהוא נתן את ההיתר לבנות מחדש את הר הבית. מאסף של טראמפ כלפי מדינת ישראל לא נופלים, לא נופלים מההיתר הזה של כורש, ואנחנו צריכים להעלות אותו לעולמים, לזיכרון החיובי ביותר האפשרי של עם ישראל במדינתו, מדינת ישראל. מסכים לחלוטין, טראמפ עשה פה מהלכים מאוד משמעותיים, מאוד משמעותיים, ששום נשיא ושום אוטוריטה בינלאומית עשתה במעשים, לא בדיבורים, לא בהצהרות, לטובת עם ישראל, לטובת היהודים ולטובת מדינת ישראל. ואני חושב שאני מסכים עם יורם בנושא הזה, שצריך לאחר סיום כהונתו לגמול לו באיזשהו מעשה חריג וחסר תקדים. יכול להיות שהוא גם יחזור בבחירות הבאות. תראה, זה לעומת זאת היה מקרה אחד. גרובר קליבלנד, נשיא תרמ"א, תרמ"ה, 1881-1885, תרמ"ט, תרנ"ג, 1889. עם הפסקה של קדנציה. 1893, כן. ראיתי היום בפוקס ניוז דיבורים רבים על כך שטראמפ כבר עכשיו מתכנן את המרות שלו בשנת 2024 למניין האקום. כן, רק צריך גם לומר שטראמפ היה בטוח שהוא ממשיך עוד 4 שנים. אלמלא נגיף הקורונה, הסיפור היה אחרת, וזה ידוע, אנחנו גם יודעים את זה, שהוא וראש הממשלה בנימין נתניהו, היה להם עוד סדרה של תוכניות ל4 שנים האחרות, הבאות, שהן הרבה יותר רציניות מההתחלה, כי יש דברים שלא עושים בהתחלה, שאתה לא יודע מה יהיה המשך. אין לי צל של ספק שאם טראמפ היה נבחר לכהונה נוספת של 4 שנים, אז היה לנו גם שלום עם 6, 7, 8 מדינות ערב, וגם סיפוח על פי תוכנית טראמפ. כן, טוב, ביהודה ושומרון היו כאלה שירדו על טראמפ, ועכשיו קיבלו את ביידן, בואו נראה אותם. כן, כן, כרגיל, כרגיל אצלהם. נראה את לחיאני ודגן, אנחנו נשמע. כל מיני אנשים כאלה. דגן היום בתוכנית אצלנו בסיפור המרכזי, ראינו אותו מדובאי, הוא עושה שם עסקים, הוא לא היה מגיע לדובאי, ללא ראש הממשלה, זה ברור, וללא טראמפ, אבל הוא אמר שהוא בקטע הזה באמת מודל לראש הממשלה. מודל לטראמפ, מודל לזה, אבל הם תקפו כל הזמן. אנחנו עכשיו נראה כמה, כל הדיבורים, כמה התוכנית של טראמפ היא מסוכנת, וכמה טראמפ הוא מסוכן. אגב, אני נזכר, נשמע את זה עם ביידן עכשיו. נזכר בלפני שנה או משהו כזה, שנה וחצי, עוד היינו באולפן בתל אביב, ושפטל ישב ככה מימיני, גם כן, ואמר, אני זוכר את זה, אנחנו נחפש את הקטע הזה כדי לשדר אותו בתוכנית הבאה, והוא אמר במילים האלה, הוא אמר, אני שומע אותם תוקפים את תוכנית המאה, גם אני תקפתי, והוא אמר, אנחנו נראה אותם אם יהיה נשיא אחר, מה הם יגידו. הגענו ליום הזה. הגענו ליום הזה. טוב, בסדר, זה בעניין הזה. רגע לפני שניצא להפסקה קלה, אחר כך נדבר על עוד כמה נושאים מאוד מעניינים, התגובות שלכם. בין השאר ניסים ברבי כותב, שואל, מה קורה עם העמודים של אסתר חיות? מה שהוא שר, הוא שר. ומה שטיפלו בו, טיפלו בו. היתר לא יתקבל עד לרגע זה. והנושא הזה בטיפול, ויש התפתחויות, ויש עוד כמה דברים טובים, תעקבו אחר הסיפור המרכזי בערוץ 20 מדי ערב. אוטוטו, נמשיך לעסוק גם בנושא הזה, כי בהחלט יש התפתחויות בנושא הזה, של ביתה של אסתר חיות, שעבודות שמה שלא קיבלו היתר. מה לעשות? יהיה מעניין. טוב, אנחנו יוצא להפסקה אחרונה, תראו, כבר 2 הפסקות בלי הגב של שפטל. באת ממושמע היום. אין, אין, אתה יודע איך הוא שר בדרך, חבל שלא שמנו את זה. אנחנו יושבים, נוסעים הביתה. אנשים שואלים מה אתם עושים בהפסקות, הוא בבית. אבל זה לא רק שולים עליכם, שמענו, יש לנו שעה שלמה ביחד. כן. שומעים שירים חסידים בדרך, שרים, אתה יודע איזה שליטה יש לו? מוטי שטיינמץ ושוויקי, כל 1,000 פריירים לידו. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים.
חזרנו, חברים יקרים. בזמן האחרון, אתה יודע, אנחנו מדברים פה לפעמים על הרפורמים, מקבלים גם הם יותר מדי במה אצלנו, אבל בזמן האחרון יש כל מיני כאלה שזולגים ונותנים להם יותר כבוד, ומביאים אותם, ומכילים אותם. כמו מי? ובוא נשמע אותם. הרב מלמד למשל, נדון איתם וכאלה. היום יוצאת, יוצא מכתב של רבנים מאוד רציניים, בהם מלקים לבנון, הרב דוב ליאור, רחמים זייני, דני מילר, יצחק שילת ממלא אדומים, הרב יהודה עמיחי. מכירים פה הרבה שמות, שלמה, הרב שלמה אבינר, כמובן הרב ישראל, צבי ישראל טאו, נחום נריה, ועוד רבנים מאוד רציניים, הרב שמואל אליהו. אנחנו מכירים את הרבנים האלה, הרב שלמה לוי, והם את מכתב, חותמים על מכתב תחת הכותרת, שלא לתת הכרה לרפורמים כלל ועיקר. אני מכיר רק קטע קצר. בתקופה האחרונה אנחנו רואים לדאבוננו כי נפרצו גדרים שגדרו גדולי עולם וישנם כאלו מקיימים מפגשים ודיונים תורניים נציגים בתנועה הרפורמית, כביכול יש עמהם שיח רבני משותף. ולהזהיר וכו' וכו' וכו', והם נוגעים בדברים האלה. רפורמים. תראה, קודם כל פעם שמזכירים את המילה הזאת, רפורמים, צריך לזכור במי מדובר. מדובר אולי בגוף הכי נאלח שקם אי פעם לעם היהודי. זה הגוף היחיד אולי בכל תולדות העם היהודי, גוף משמעותי, שכופר בכלל בקיומו של עם ישראל. הבשורה במרכאות הרפורמית היא זו. אין יותר עם ישראל. יש גרמנים בני דת משה, צורפתים בני דת משה, ואתה למשל חג'בי הוא ערבי בן דת משה. אתה ערבי בן דת משה, אתה לא יהודי. ואני הונגרי. אתה לא חלק מעם ישראל. אני ישראלי. ואתה הונגרי. אני ישראלי, אני ישראלי. אתה הונגרי בן דת משה שהיגר לפלשתינה. אתה הונגרי בן דת משה שהיגר לפלשתינה. זה מה שאתה, תשים את עצמך במקום הנכון בעיני הרפורמים. הם סילקו מסידור התפילה התמה שלהם, שיצא בהמבורג, בשנת תף קוף סמך חט, אלף סמך יוד. אנחנו בין אלה יכולים לבדוק. לא, סמך יוד, 1810, סילקו כל זכר בכל הקשר שהוא למילה ציון. כי אנחנו גרמנים, מה לגרמנים ולציון? יש קשר בין הגרמנים לציון? לא. אנחנו הרפורמים, אנחנו גרמנים. אז אין לנו, כמו לכל גרמני, אין קשר עם ציון. גם לנו אין קשר עם ציון. עכשיו, הם היו האויבים הכי מרים של הציונות בכל מקום. כן, הם התנגדו. האויבים הכי מרים של הציונות, אבל גרוע מכך. גרוע מכך. הרפורמים עמדו בראש המסע ביהדות אמריקה בתקופת השואה נגד אותם יהודים ונגד משלחת האצל שפעלה בארצות הברית להביא לדעת הקהל האמריקאית שעם ישראל הולך ומושמד באירופה ולהביא לידי כך שהמחנות יופצצו ובכך תיפסק ההשמדה. הרפורמים ימח שמם בכל הכוח פעלו נגד כל הקבוצות היהודיות שפעלו בכיוון הזה, נגד כולם. ורב רפורמי סטיפן וייז היה היועץ לענייני יהדות של הנשיא האנטישמי הקיצוני הפנאטי רוזוולט, ולא הסכים בשום פנים ואופן ללחוץ על הנשיא בכלל להעלות את הנושא של הפצצת מחנות ההשמדה. זה הפרצוף של הרפורמים. זה הפרצוף של הרפורמים. למעשה, הרפורמים זה הזרוע הדתית של מרץ. תראה, ולא רק זה, מעבר שאמרת... ואין, דרך אגב, עוד מילה אחת. ואין רב רפורמי אחד בעולם שלא מתנגד לשליטה של ישראל בכל ירושלים. הם גם היו בראש התעמולה כנגד, בראש התעמולה בארצות הברית, כנגד הקמת מדינת ישראל, מעבר לשואה, אחרי השואה, כנגד הקמת מדינת ישראל, שתבין, החרבון, החורבה שהם רוצים לעשות, לא רק ברמה היהודית, גם ברמה הציונית. זאת אומרת, שאין זכות לעם היהודי
לארץ. לא, למה אין? למה אין? ג'ו פרלמן כותב. ג'ו פרלמן כותב, הרפורמים לא הכירו את המדינה בזמן הקמתה, וגם לא הכירו את ההלכה, ולא הכירו, אבל לא מעניין אותם, כן, לא הכירו בה. הם שינו במידה מסוימת במשך כ-20 שנה את האנטי-ישראליות והאנטי-ציונות הקיצונית שלהם, בערך מסוף שנות ה-50 עד אמצע שנות ה-80, ואז חזרו לסורם. הם עכשיו חזרו לסורם בבחירות. בדיוק. הם הגוף היהודי שהתייצב כולו ללא יוצא מן הכלל אחד נגד טראמפ. ואני נזכר בקדיש שפרסמנו אז מחול, עכשיו זה היה מלונדון, כאשר חיסלנו מחבלים על הגדר ברצועת עזה, אחרי צעדת השיבה, כל ההגדרות האלה, צעדת המיליון, הם אמרו קדיש על המחבלים. אתה מבין? הרב מלמד נפגש איתם ונותן להם... לא, הרב מלמד באיזה כלי תקשורת שם. אגב. מפמפמים שם, אגב, שים לב. שים לב. בסדר, נו. כשיגיע זמנו של טראמפ אחרי 120 להחזיר את נשמתו לבוראו, אף רב רפורמי לא יגיד עליו קדיש. ברור. אבל על מחבל כן. אבל על מחבל כן. וגם צריך לזכור עוד דבר אחד. לבדוק מה לגבי סייב הריקאץ'. לבדוק מה גם לגבי סייב הריקאץ'. אה, זהו, יכול להיות. מה? יכול להיות שהם ישבו שיבה. שיבה. יכול להיות שיבה הם ישבו. אויפן דה מרדרר. צריך לפנות. הרוצח. על הרוצח. כן, טוב. שיבה על הרוצח. טוב, גם צריך לזכור גם את העניין הזה של נשות הכותל, כן? זה גם העניין הרפורמה, הדבר ההזוי הזה. כן. אתה יודע מי הייתה אחת מנשות הכותל? האתאיסטית שונאת הדת היהודית נעמי חזן, שהייתה גם מנכ״ל הקרן... קרן הקיימת. הקרן ישראל החדשה. לא הקרן החדשה לישראל. היא פתאום רצה להיות נשות הכותל. האתאיסטית שונאת הדת הזאת, השמאלנית הקיצונית הפנאטית, כן? היא נשות הכותל. פרובוקציה מלוכלכת ומתואבת כדי לזהם ולתמה את הכל. יורם, אני מבקש, הרבנית נעמי חזן. כן. אני מבקש. אגב, מה שתית? אין רב רפורמי, אין רב רפורמי שלא מחלל שבת בפרהסיה בשבת. אין רב רפורמי אחד. הם כולם באים לבית הכנסת ברכב. כולם באים לבית כנסת ברכב, לא כולם גם באים לבית כנסת. בסדר. אגב, יש הבדל מעניין מאוד שתמיד כדאי להזכיר אותו, בין הרב הרפורמי המצוי לבין דונלד טראמפ. וההבדל הוא בזה, שלדונלד טראמפ, בניגוד לרב הרפורמי המצוי, יש נכדים יהודים. טוב, כן. בואו ניכנס לאיזה נושא, כשאני ככה דיברתי עם שפטל לפני התוכנית על זה, יש לו דווקא הבנה, תובנה אחרת בעניין הזה. נתחיל דווקא איתך, היום פרסמנו בסיפור המרכזי, היה עורך דין איתמר בן גביר שהגיש היום בשם ברוך מרזל תלונה לאלוף פיקוד בדרום שם, בנושא של חברון, סליחה, שוטר עומד בכניסה ליישוב היהודי בחברון, ואם אתה חצ'בי מגיע ואתה גר ברחובות, אתה לא יכול להיכנס. למה? כי כשלא תגיע לחיי שרה. אתה לא יכול להיכנס, אבל אתה רוצה לבקר חבר, אתה לא יכול להיכנס. זאת אומרת, אם עכשיו אני רוצה לבוא אליך לרחובות, אני גר בקריית אתא, אני לא יכול להיכנס. זה בעצם מה שקורה עכשיו ביישוב היהודי בחברון. זאת אומרת, בניגוד להנחיות משרד הבריאות. זאת אומרת, עוצר, במילים אחרות. סגר, כן. סגר, לא יכולים להיכנס ולא הם זה. תראה, קודם כל אני חושב שדבר כזה חייב לעשות על פי, כפי שעושים את זה, על פי חקיקה, על פי החלטת ממשלה, זה לשיטתי דבר ראשון. עכשיו, למה הם עושים את זה שם? ולא למשל בערים, לדוגמה... אצל הערבים, נו, מה אתה שובת הראש, כן. אצל הערבים, למשל, האם באמת היה יכול להיות איזשהו שוטר שיעמוד בכניסה לעיר ערבית, בכניסה לטייבה, ויגיד לערבי, אתה לא יכול להיכנס אליו? דרך אגב, ליישוב היהודי בחברון, ערבים כן יכולים להיכנס. רק ליהודים לא נותנים להיכנס. ערבים תושבי חברון. לא, גם משפרעם יכול להיכנס. טוב, הבאנו היום את כל, החומר. תראו, חבר'ה, בוא נשים את הדברים על השולחן. הנה, עכשיו הצד השני. היום שפטל... תראו, יש עשרות אלפי יהודים, שאני אחד מהם, שרוצים לחגוג את שבת חיי שרה ובצדק בחברון במערת המכפלה. אני לא נמנה עליהם, אבל רבים מאותם עשרות אלפים
היו מגיעים במשך השבוע הזה לקריית ארבע, שגם אליה הכניסה אסורה, כדי שמאחר וכל עוד הכניסה מותרת, היו מגיעים קודם בשביל שבכמויות גדולות יוכלו להסתנן והמשטרה לא תוכל לעשות שום דבר לקריית, סליחה, ללב היישוב היהודי בחברון, למערת המכפלה. ואז תראה, בהפגנות הארורות מכפילים לך ומשלשים לך את המספר. יש 2,000-3,000, אתה שומע על 10-15. בחברון קורה הפוך, מגיעים 40-50 אלף ואומרים הגיעו 2,000. לכן מדגרת הקורונה שיכלה להיות בשבת חיי שרה, אם לא היו נוקטים בצעדים האלה, הייתה באמת מדגרת הקורונה הכי גדולה מאז פרוץ המגפה. אסור בשום פנים ואופן לקיים השנה את אירועי כל שנה בשבת חיי שרה בחברון, כי אנחנו נמצאים עדיין בעיצומה של מגפה קטלנית, הרסנית והורגת. בוא שנייה. תגיד לי, יורם, ולמה לא עשו למשל דבר כזה בכניסה להר הבית, כשהיה את אותן תפילות? 12,000 היו שם. למה לא? למה קל לאכוף? בסגר, אגב. תראה. למה קל לאכוף? תראה. במקומות כמו... זה לא לאכוף, סליחה. זה לא לאכוף. אגב, אני לא יודע אם הייתה החלטה בדיוק. האם הייתה החלטה? לא, אני אומר לך, זה בניגוד להנחיות. זה בניגוד להנחיות, בכלל אין לו סמכות. מה הוא כתב מכתב מרזל הזה? מה, זה את השוטר? במהות אין ספק שצריך למנוע את ההתקהלות כולל בהפגנות. אבל אחד, מדוע מאיזה מיום שלישי עושים את זה, או מדוע מיום רביעי עושים את זה, זה אחד. שניים, למה דווקא קל לעשות את זה במקומות כמו חברון, כמו קריית ארבע, ואי אפשר לעשות את זה בהר הבית? קודם כל, אפשר לעשות את זה בהר הבית. אז למה לא עושים את זה בהר הבית? חבל שלא עשו את זה. אין שום תירוץ שיכול להצדיק את זה שלא עשו את זה בהר הבית. אבל לא יכול להיות שבגלל שלא עשו את זה בהר הבית, אז יגידו, אז עכשיו לא נעשה את זה בשום מקום, אף לא, פעם. לא, אבל... עזוב, אני... שמע, חטא במקום אחד לא יכול להיות סידוק לאותו חטא במקום אחר. חבל מאוד, אין שום סיבה בעולם שלא למנוע כניסה של המוני הערבים להר הבית. אין שום צידוק בעולם. צריך למנוע את זה. דרך אגב, מונעים את זה כל הזמן, חוץ מפעם אחת. מונעים את זה כל הזמן. כי אם לא היו מונעים את זה היום, גם היום היו נכנסים לך המוני ערבים בהר הבית. יום אחד לא מנעו את זה, לא טוב שלא עשו את זה, חרפה אפילו שלא עשו את זה, קטסטרופה שלא עשו את זה. אבל זה לא יכול להיות עילה לא לעשות את זה כדי למנוע זה לא חוקי. את זה לא שבת חוקי. חיי שרה השנה. זה לא חוקי למנוע מבן אדם להיכנס לעיר בארץ. אני לא נכנס כרגע. לשכונה בישראל. מה זה הדבר הזה? זה אבל לא... זה אני נכנס. תראה. קודם כל, לפי חוק... והיו עושים את זה בתל אביב? והשאלה היא מה הסיכויים שבגץ, אם מישהו היה עותר, היה אומר, חברים, למשטרה, אי אפשר לעמוד. לפי חוק הקורונה הגדול, זה כן חוקי, קודם כל. איך, איך, רגע, רגע. חוק הקורונה הגדול מאפשר להטיל סגר בכל מקום שהמגפה דורשת. אבל מי... אבל אין סגר והמגפה לא דורשת. מי מתיל את הסגר? צריך להטיל או הממשלה... או קבינט הקורונה בהחלטה שמביאים את זה לאישור הממשלה. אתה אומר דבר והיפוכו מה שאמרת על מנדלבליט אגב. מפקד תחנת המשטרה לא יכול להתחיל שם סגר לדוגמה. סליחה, קודם כל זה לא סגר. בסגר אתה לא נכנס ולא יוצא. כל תושב חברון, כל תושב קריית ארבע, רשאי להיכנס ולצאת כאוות נפשו, לא רק היום, לא רק מחר, אלא גם במהלך שבת חיי שרה. אז זה לא סגר, זה מניעת כניסה כדי למנוע מדגרת קורונה של עשרות אלפי אנשים כפי שבאים כל שנה לחברון, ואני גאה על כך, אני גאה על כך שעשיתי את זה 17 שנים ברציפות, ואני מתעצב מאוד שהשנה אני לא אעשה את זה, ואני מתפלל שאני אחזור לעשות את זה החל מהשנה הבאה שוב. אבל מוסכם על כולם, דרך אגב, גם על היישוב היהודי בחברון, שלא פרסם שום מודעות, ולא קרא לציבור כפי שהוא נכון, עושה. נכון, לא מתוכן כלום. כל שנה, תבואו, תגיעו וכו', הם לגמרי 100% בסדר, הם יודעים את האחריות הרבה שרובצת עליהם, וחבר'ה, אי אפשר להצדיק חטא חד פעמי, בהיתר כניסה מופקר להרבה ערבים להר הבית, ולאפשר לכן לקיים את שבת חיי שרה כרגיל. אי אפשר לעשות את זה.
שפטל, תודה רבה. על עוד דבר. יש לנו עכשיו שירים חסידיים בדרך. בכיף. כן, או שנות ה-50, הוא אוהב 60, הכל הוא מכיר, חבל לך על הזמן. שפטל היה, הבנתי, בעברו ביטניק. לא, גם מחזות ביידיש, גם זה, גם זה אני, לפעמים ככה אנחנו שומעים בדרך, אני למד, למד. תודה רבה, עורך דין אביחי חג'בי, שפטל, שוב תודה. תודה לכם, הצופים היקרים שלנו. גם מחר, יהיה כאן עם התוכניות של ערוץ 20. שייך צפי אמן, הלילה טוב. תודה לכם גם חיילי צהל.